עכשיו אני אתן לכם טיפ לגבי צילינדר. יש לי פה מנגנון תקול שהחלפתי בבית, בדלת פנים, והמנגנון התקול הזה, כל מנגנון בדלת פנים כזו או אחרת, גם חיצונית או שערים, יש במנגנון מקום לצילינדר. בצילינדר מן הסתם מכניסים מפתח, בתוך הצילינדר יש פינים כאלה, מלא פינים, לפעמים 4 או 6, לפעמים יותר, תלוי בצילינדר עצמו. חשוב מאוד שאם המפתח נתקע ועושה תקיעות וקשה לסובב והוא מקרטע ולא קל לסובב ועושה אפילו רעשים, אני יודע מה, כן להתיז ספרי שמן. אבל הספרי שמן חשוב מאוד לדעת איפה מתיזים אותו. לא מתיזים אותו בתוך הצילינדר, איפה המפתח נכנס, לא מתיזים אותו שם, כי זה יכול להרוס את הפינים ויכול לייעל, זה יכול לעזור לשבוע, שבועיים, אבל אחרי כמה חודשים, חודש, חודשיים, פחות או יותר, כן? זה פשוט הורס את הצילינדר עצמו, את הפינים שבצילינדר עצמו, איפה המפתח הפנימי, בצילינדרים, בפינים הפנימיים, אוקיי? אז זה אחד. דבר שני, אם אתם כן רוצים ליישם ולעזור למפתח הצילינדר להסתובב בקלות, ללא חריקות, ללא תקיעות, זה הטיפ שאני נותן לכם, וכדאי שתעשו אותו, וזה הגיוני שהוא עוזר גם לצילינדר וגם לפנים, למנגנון פנים. יש את הלשונית, אתה פשוט דוחף, או שאתם מן הסתם דוחפים את הלשונית פנימה, אחרי שאתם דוחפים את הלשונית פנימה, איפה המנגנון, אתם משפריצים איפה הלשונית שדחפתם, ואז זה מגיע לצילינדר, ומן הסתם שזה מגיע מפה השמן לצילינדר, הוא גם עוזר וגם משחרר את כל התקיעות והחריקות והקושי בלסובב את המפתח בצילינדר, וההכנסה רכה וקלה יותר, והוא לא הורס את הפינים בצילינדר, הוא לא הורס אותם. דבר שני, הוא גם עוזר למנגנון עצמו, במנגנון עצמו שאתה משפריץ פנימה, כבר על הדרך, זה כבר עושה פעולה גם למנגנון. אז זה גם טיפ שלי אליכם, שהוא טיפ טוב, ולא איפה הכניסת מפתח, אוי ואבוי, שם לא מתיזים שמן, זה לא טוב, זה לא טוב בכלל. עצה שלי אליכם. אתן לכם עוד פתרון טוב, וחשוב שתבינו למי שמחליף צילינדרים, מנגנונים כאלה ואחרים, בעיקר מנגנונים, זה פתרון על מנגנון. שקונים מנגנון מחנות כזו או אחרת, הום סנטר, חסון, כאלה או אחרים, אז בחנות של חומרי בניין, לא משנה מה, אז אתם קונים את זה, בדרך כלל המנגנון עצמו מגיע עם לשונית שהיא מיועדת לדלת שנפתחת פנימה, מהמקלחת פנימה לתוך המקלחת, מהחדר אל תוך החדר היא נפתחת. זה נכון, זה מגיע כבר כמו שזה, ככה זה אמור להגיע, מוכן בקנייה. וחשוב להבין שאם אתם רוצים להתקין מנגנון בדלת שהיא נפתחת החוצה, אז מה שעושים, צריך להפוך את הלשונית. ופה אני אלמד אתכם להפוך את הלשונית, זה מאוד פשוט וקל, רק תקשיבו להדרכה שאני נותן. יש פה בורג בפנים, אתם רואים את הבורג? יפה. לוקחים מברג, פיליפס, מכניסים את המברג, פותחים נגד כיוון ההברגה. פתחנו 7-8 סיבובים, ואז אחרי זה אנחנו נותנים לחיצה, והופכים את הלשונית. הפכנו, אפשר לתת עזרה עם היד, והופ זה קפץ. עכשיו הדלת, הלשונית השתנתה, ועכשיו כמובן סוגרים את זה עם כיוון ההברגה. בוא נגיד את זה עם כיוון השעון כדי לסגור חזק ושיהיה טוב. והחשוב עכשיו זה מתאים לפתיחה שונה. ועוד פעם, אם רוצים את זה לפתיחה פנימית או חיצונית, משחקים עם זה, אפשר להפוך בחזרה. עוד פעם, נכנסים, פותחים, כמה סיבובים עושים, לא הרבה סיבובים, ואז עוד פעם לוחצים, לוחצים והופכים את הלשונית עוד פעם. הפכתם, שיניתם את הכיוון של הפתיחה של הדלת, שהמנגנון עצמו מתאים לפתיחה של הדלת, וסוגרים בחזרה. עוד פעם, לוחצים חזק וסגרנו, וככה המנגנון עצמו מתאים לצורה של המשקוף, איפה הפתיחה של הדלת, וזה מייעל ועוזר, וזה ממש פתרון טוב. מי שיודע וכל פעם שואל וחושב למה המנגנון לא מתאים, הלשונית לא טובה, וזה הפתרון ללשונית. פתרון טוב, ככה עושים את זה. מה זה פתרון? ככה זה הצורך, ואז ככה זה מתאים לדלת של הפתיחה. אולי בהמשך הדרך אני אעלה עוד פתרונות כאלה ואחרים, או שיטות יישום כאלה ואחרים, שיכולים לעזור לבעלי מקצוע גם, או שלעזור ללקוחות פשוט שיעשו את זה בעצמם, במקום להביא בעל מקצוע. כי כן, יש דברים שהם יכולים לעשות לבד, והם לא צריכים, הרוב יש דברים שהם יכולים לעשות לבד בתוך הבית, ויש דברים שצריך בעל מקצוע, צריך גם קואורדינציה בידיים, וידע כזו או אחר של הדעת.
בכל אופן, בדרך כלל אני לא מעלה ידע שלי כזה או אחר שאני נותן עצות וכאלה ומלמד, כי הידע שלי רכשתי אותו לבד, וגם כמובן עם בעלי מקצוע, וגם כמובן עם ניסיון בשטח. אז כל הדברים האלה, לפעמים אני לא נותן טיפים וכאלה, כי זה לא פייר, אני עבדתי קשה כדי ללמוד ולהשכיל. אז זה מה שאני חושב, אבל לפעמים ככה, אולי אני אעלה מדי פעם קטעים.